טוב, עכשיו נטשתי את מקומי בחלון כדי לשבת ליד אולה מור. שלום אולה. אולה היא בת 19, והסיבה שעזבתי ובאתי לשבת קרוב אלייך, אולה, שצריך לשבת קרוב מאוד, קודם כל, בשביל להבין אותך. כי את מדברת קצת חלש, קצת בלחש. מיד אנחנו נבין למה. בואי נספר, אני אספר שנייה במשפט, אפילו נראה קטע מהכתבה שלך, ואז נמשיך את אולה. אנחנו פגשנו לראשונה בכתבתה של סמדר פלד במגזין שישי, כתבה מאוד מרגשת. אני מאוד התרגשתי שראיתי אותה. ולא רק אני, בעקבותיה הרשת ממש התרוממה על רגלי האחוריות. בואי, כאמור, נראה יחד קטע מהכתבה, ואז נראה איך מתגייסים לטובתך. הנה. כתבה מאוד קשה, אני גם רואה שקשה לך לראות את זה עכשיו, ובעצם אין לך מערכת עיכול. קרה פעם שהכנסת אוכל לפה, טעם טעמו של אוכל? מתי? מה הכי אהבת לאכול שהייתה לך את הצינורית הזו? המתוקים? מה הדבר הראשון שהיית אוכלת אם היית יכולה? גלידה? היום את לא יכולה. תשמעי, הרבה אנשים שואלים שראו את הכתבה, אני גם לא רוצה לחטט יותר מדי, אבל זו שאלה מאוד קשה שעלתה, כי גם אמא שלך נפטרה מאז. לא יודעים למה אבא שלך עשה את מה שהוא עשה? והיום את חי לבד בעצם? איך את מסתדרת? מה את מרגישה שהכי חסר לך? למה את הכי מתגעגעת? גם בתפקוד של הכל, גם עצם העובדה שאת לא יכולה לדבר בצורה נורמלית. עכשיו הרשת התגייסה לטובתך בקמפיין באמת מסיבי מאז הכתבה. קודם כל, מה זה עושה לך להרגיש אחרי כל כך הרבה שנים שאת אומרת שאי אפשר היה לשמוע את הצעקה שלך, שפתאום כן שומעים את הצעקה שלך? אני מבין אבל שהסכום של הניתוח הוא מאוד מאוד גבוה. $1.5 מיליון. ואנשים בכל זאת, אפילו שהסכום הוא כל כך גדול, לא מתייאשים, הם מפיצים ומשתפים, וקוראים קריאה נרגשת, והבנתי שיש כבר $133,000 או שקל? שקל, אנחנו עוד רחוקים, אבל את רואה איך ההתגייסות הזאת כל כך עוצמתית, מה עשית להם שהם ככה? מה החלום שלך? בואי נראה עוד קטע מהכתבה. הגעתי לבית חולים לבקר
מכר שהיה שם במחלקת ילדים. כשנכנסתי לסיפור הזה, דוד שלי אמר לי, אם את נכנסת לזה, זה עד הסוף. ואם זה לא עד הסוף, אל תיכנסי בכלל, כי את תעשי יותר נזק מתועלת, וזה עד הסוף. טוב, אז יש גם נקודות אור בסיטואציה שהגעת, את מגלה באמת אנשים, יש משהו שלך חשוב להגיד, כיוון שיש לך את הבמה? עולה, תודה רבה, הרגשת אותנו מאוד. תודה ובהצלחה. כן, וחפשו בפייסבוק זעקת הילדה השותקת, אם אתם רוצים להתחבר למקומות שבהם כל כך הרבה ישראלים עוזרים לעולה.